שלום, כאן אלי ומיכאל מדווחים לכם מפסטיבל הבירה בצ'כיה. שימו לב לדבר המוזר הזה, זה נראה לי גולש ולחם. אין לי מושג מה זה בדיוק, אבל סביבנו אתם יכולים לראות את הבנות היפהפיות. מיכאל תראה להם את הבנות בלבושים המסורתיים. לכן הבנות הן לא מדברות מילה באנגלית בדרך כלל, משהו מאוד מוזר ומקל על השירות וגורם לנו להבין כל מילה מה שהן מסבירות לגבי הבירה הייחודית שאנחנו הולכים לשתות, אבל כנראה שיש רק דרך אחת לגלות מהי הבירה הטעימה ביותר, וזה המטבע המקומי של הפסטיבל, $1. $1 עולה פחות מ10 שקלים. איתו משלמים כאן בהכל. טוב, והנה הבירה. It's mine. Thank you. It's never mine. נו, דבר אחי. מצלמה רצה. זה הבירה. זאת המלצרית. זה התשלום. Thank you. ואת הלט שלי? יופי. אנחנו הולכים לאכול. ביי ביי.